הגעתי לתואר מהסיבה שמאוד עניין אותי כל הנושא של מדיניות ציבורית ובריאות, קידום בריאות, שוויון בכל מה שקשור לבריאות. במהלך התואר אני קיבלתי המון כלים והמון מידע שהוא מתחיל בין אם זה אנטומיה ואיך בנוי גוף האדם ונגמר באיך לקדם תוכניות בריאות וגם מבחינת מעשית לבצע בעצם מחקר. אני חושבת שזה נושא שהוא מאוד חשוב, בריאות זה לא משהו שהוא רק לאוכלוסיות מסוימות ומגיע לכולם, ולכן יש ערך מוסף מאוד גדול בכל מה שקשור למדיניות הציבורית בבריאות. אני מאוד ממליצה, זה תואר מאוד מעניין עם כל כך הרבה תחומים, מגוון רחב, ואפשר בעצם ככה לקחת את זה למקום שיותר מעניין ויותר מתאים לכל אחד. ובנוסף, התואר הזה גם פתח לי הזדמנות, אני לוקחת חלק בתוכנית מנהיגות בבריאות כחלק מהתואר השני שלי באוניברסיטת בן גוריון, וזה פתח לי את הדלת לתוכנית הזאת.